עתירה נגד האיסור לקיים תפילה בהפרדה בכיכר דיזינגוף ביום כיפור. את העתירה הגישה עורכת הדין צופנת נורדמן, מומחית במשפט מינהלי וחוקתי ומנכ"לית פורום חירות וכבוד האדם. שלום לך צופנה. שלום, שלום. מה בעצם כתבת בעתירה? העתירה תוקפת את ההחלטה של עיריית תל אביב כי היא התקבלה בחוסר סמכות, היא החלטה לא חוקית. לא חוקית וגם לא חוקתית, כי היא גם פוגעת בשורה של זכויות יסוד של המתפללים, התושבים. תסבירי, למה זה נתקבל בחוסר סמכות? לאזרח במדינה דמוקרטית, ליברלית, מותר לעשות מה שהוא רוצה במרחב הציבורי, ובכלל כל עוד הוא לא עובר על החוק, כל עוד זה לא משהו שנאסר עליו במפורש. אין איסור, למותר לציין שאין איסור על יהודים להתפלל לפי ההלכה במסורת היהודית תוך שימוש במחיצה, ולכן הדבר מותר. זאת טענה מרכזית בעתירה שלנו שאין סמכות, האיסור הזה יתקבל בחוסר סמכות ולכן הוא בטל. עכשיו צופנת, אני רוצה לשאול אותך, עוד לפני שתגידי לי מה העירייה עונה, זה מה שנקרא בהיבט המשפטי, הטיעון המשפטי, שהוא לחלוטין הגיוני. תגידי לי מה את חשבת באופן אישי, מה הרגשת ששמעת את ההחלטה הזאת של העירייה שהם לא מוכנים לאפשר תפילה בהפרדה ביום כיפור ברחוב? החלטה באמת, כתבנו את זה גם בעתירה, החלטה מבישה. למעשה מאז ימי המנדט הבריטי, כן, לא נשמע איסור בארץ ישראל להצבת מחיצה. בימי המנדט אנחנו מכירים את הלחץ המוסלמי שגרם גם לסילוק מחיצה בכוח מהכותל, למשל. ועד יומנו אנו, עד עיריית תל אביב היום, לא היה איסור כזה, לא נשמע ניסיון לאסור על דבר כזה. זה באמת, באמת מביש, באמת מצער שהגענו עד למקום הזה. למה לדעת איך הם עשו את זה? יש לי דעה בעניין, אני חושבת שזה יותר פסיכולוגי ולא משפטי, יש כאן באמת קמפיין שלהם שיצר איזושהי רוח זמן כזאת, שאין בה היגיון ואין בה משפט ואין בה טיעונים או עובדות, יש איזושהי רוח זמן שקובעת שהפרדה היא פגיעה. במי היא פוגעת, במי הנפגעים האלה, לא חשוב, אף אחד לא שואל. אבל העירייה נכנעת לאופנה האינטלקטואלית המפוקפקת הזאת, כמו גופים אחרים אגב, וקובעת שזה אסור. היא לא יכולה, היא לא מצליחה להגן על זה באמת בטענות משפטיות. היום כדי לנסות לדלות ככה איזשהו מקור סמכות, היא הולכת לחוק העזר העירוני, שאומר שעירייה מוסמכת להסיר מכשולים מהדרך. וואו, נכון, זה באמת נורא מכשול. אז היא מתייחסת למחיצה כאל מכשול כדי לנסות לחפש להתעלות ממשהו. מה לגבי אכיפה לא שוויונית כשאנחנו רואים תפילות של מוסלמים שנעשות בהפרדה? נכון, נכון, זאת אחת מהטענות בעתירה באמת, ועירייה אומרת לגבי זה שהם לא יודעים על כל אירוע, שהם לא תמיד מצליחים לאכוף. במקרה את האירועים המוסלמים לא מכירים, ואת האירוע של תפילות יהודיות הם כן. בכל מקרה אנחנו חושבים שבדין מתקיימות תפילות מוסלמיות בהפרדה בתל אביב, ובדין אמורות להתקיים גם תפילות של יהודים. כולם יש זכות לנהוג במרחב הציבורי בכל דרך שהחוק לא אוסר עליהם. עורכת הדין צופנת, כן, תשלימי, בבקשה לסיום. במשפט, זה לא סתם איסור לא חוקי, זה איסור לא חוקתי, כי הוא פוגע בזכויות יסוד של כל מי שמבקש להשתתף בתפילה הזאת, זכות לחירות, לאוטונומיה, לשוויון. אני מאוד מקווה שבית המשפט יראה את זה כמונו, קשה לי לראות איך אפשר לתת... מתי הדיון? נימוק אחר. מחר בשעה 12, במחוזי בתל אביב. טוב, בהצלחה. יהיה בהחלט מעניין לעקוב. תודה רבה שהיית איתנו. תודה.